אדוני, אדוני צבאות עמנו, נתקבלנו לכבשנו, אדוני צבאות השנה מודה הבא, אדוני הושיעה מנהלנו, אוכלנו ואמר אדוני, נתחת יודם שתימנו משנים קדמון יום. תנא דגידה כל השנה לבות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא שנאמר על יחוד עולמנו, אל תקיעה ליחוד, אלא לבות. פרשת השבוע מדברים ועשו לי מקדש, בעזרת השם שנוכל לבנות בית המקדש בקרוב. יש דעה שכבר היום יש הלכה שצריך לבנות בית המקדש. יש אומרים שלא צריך לפני ביאת המשיח, שהמלך צריך לעשות את זה, ויש אומרים שלא יודעים בדיוק איפה זה. בכל מקרה יש הרבה סוברים שצריך לעשות את זה גם היום. למעשה אין יכולת לעשות את זה. אז למעשה יש פה שני דברים, ויקחו לי תרומה, היה צריך לכתוב ויתנו לי תרומה. אז בפשטות היו גבאי צדקה שלוקחים את זה מאנשים, וצריך שלא ייקחו אחוזים שם, ויקחו לי, אומר רש"י, לשמי, לשם שמיים. ועוד משהו, ועשו לי מקדש, אז לפי רש"י יכול להיות שאם היו רוצים, אם היו רוצים בארץ, היו יכולים להשאיר את המשכן וזהו. כי ועשו לי מקדש זה המשכן, וכן תעשו לדורות. אבל הראשונים כן אומרים בפירוש שעשו לי מקדש, המשכן זה רק זמני, בארץ היה צריך לעשות בית המקדש הקבוע ממש. אבל גם לפי רש"י, דוד המלך הבין את זה מעצמו בסברת דאורייתא ברוך הקודש, שאין טעם שאני נמצא בארמון יפה, אני נמצא בבית ארזים, והמשכן של המלך זה נמצא ביריות, אפילו שזה הרבה יותר גבוה, זה לא קשור, זה משנה מה שאנשים חושבים. כי יש גם עניין חילול השם בזה. ולכן זה כתוב, לכן כתוב בתנ"ך, בהפטרה, שהקדוש ברוך הוא אומר ויאמר השם אל דוד אבי, ויהי עם לבב דוד אבי לבנות בית לשם השם אלוקי ישראל, כי אפילו אם זה לא כתוב בתורה ממש, אז הלב של דוד המלך זה רוח הקודש, הקדוש ברוך הוא. ויאמר השם אל דוד אבי, יען אשר היה עם לבבך, את טיבות כי היה עם לבבך, מה שאתה חושב זה הקדוש ברוך הוא, גם אם זה לא כתוב בפירוש. רק אתה לא תבנה הבית, כי אם בנך יוצא מחלציך, הוא יבנה בית לשמי. השם יעזור בקרוב שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו טוב יותר. אמן. אמן. אמרו בלעדך, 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 אמרו